אמרו לנו אז תודה רבותיי כל המסגים כיבוד קל לרשותכם. ברשותכם, מאיפה שאני בא, אני בת ימי, ואצלנו ladies first, אז הכבוד לנשיאת אלם, הגברת נאוה ברק, שהם האירוע של היום הזה. גברתי, את פותחת. אוקיי, אז לכבוד סוף המרוץ, ועשיתם את זה בהצלחה ובצורה כל כך מרשימה, אז שוב תודה לכולם שהגעתם היום, ולהתראה במרוצים הבאים. תודה לראש העיר מר לחיאני, שתמיד מתייצב לצידנו באלם, וכמובן למרוץ הזה שיהפוך למסורת וכל שנה נהיה פה מחדש, והכל למען בני הנוער שלנו. אז תודה וחג שמח לכולם. בוקר טוב, זו שנה שנייה, אני מאוד מאוד שמח שהאנשים שרצו נהנו. תודה רבה לכל השותפים שלנו, קודם כל להלם, למוטולה, איפה מוטולה? הוא ברח לי? לדוני, לגרינשפון, איפה נדב? איפה הם? יאללה דוני, בוא, נדב! אבי, גם אתה! אבי, בוא לפה, בוא, גם אתה וגם נדב. נדב, אתה במקום במשרד שלך, אתה אומר לא. פה זה בת ים.
מגיע להם רבותיי, זה האנשים שהובילו את הסיפור הזה. אז כבוד גדול מאוד בשבילנו, אנחנו מודים לכם באמת, ושוב פעם אני מנצל את ההזדמנות ולהגיד תודה לכל החבר'ה המדהימים האלה שבזכותם המדינה שלנו נראית יפה יותר. תודה רבה, אנשים יפים. מקומות כלליים, גברים נשים, 2 קילומטרים, ורד גימל אס, רבקה בריליה, טל גרוסמן, ובדברים שלומי ובר, בנימין אבן ברבים. לנה, בסוף שבוע, ברשת מלונות קראון פלאזה. תודה רבה, ואנחנו עוברים לבוגרות 2020. מתביישת לעשות כל הדרך למעלה. בוגרות 30-39, ראשונה, אביבה ססקורטה מאמדוקס. אני מזמין את מנהל מחלקת הספורט ל... נשים 40-49, ראשונה, אפרת לוי. מתיקות 50-59, במקום הראשון, טלי. מתיקות 50-59, טלי בן ארצי, ראשונה, שנייה, הגר גרייף, ושלישית, דינה תמיר. אבידוב רץ 41-26, אילן 42-48, ויעקב 43-59. רבותיי, מי שעומד פה בצד ימין זה אבא של רינה גרינשפון שרקדה איתי ברוקדים עם כוכבים ואנחנו מקדישים לו משהו נחמד. שים לו, תקשיב, אדון גרינשפון, תסתכל מה היא לימדה אותי, הבת שלך. איפה כפיים? אתה רואה? איפה כפיים למבוגרים האלה שמלמדים אותנו מה זה צעירים? Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia. Café. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, Drama. Se eu te pego. Uou. עדיין עוקד, עדיין כוכב, שלומי לוחיאני. יאללה, כוכב, אני לא אומר, אז אני חלק את הפרסים לקטגוריה של הבכירים. אני מזמין לוותיקים 70 פלוס במקום הראשון, אלכס פוליאק מרחובות, שני, משה לנקי. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לכל המשתתפות והמשתתפים, הרצות והרצים. תודה רבה לעיריית בת ים ולמחלקת הספורט. תודה לחברת אדידס ישראל שהעניקה לנרשמים בתרומה מיוחדת טייצים לריצה ומעניקה פרסים לזוכים במקומות הראשונים. תודה לרשת מועדוני הכושר גו